שלום ילדים אהובים, מה שלומכם? אז בעזרת השם עוד מעט שבת נכנסת, ובעזרת השם בשבת יקראו בבית הכנסת פרשת נוח בספר בראשית. שבוע שעבר סיפרתי לכם את פרשת בראשית, והיום אנחנו נספר את פרשת נוח. אז לספר שלנו היום קוראים פרשת השבוע לילדים של מנוחה פוקס, פרשת נוח. נוח היה איש צדיק, הוא קיים כל היום מצוות, ועשה מעשים טובים. השכנים של נוח לא קיימו מצוות, ולא עשו מעשים טובים. מה הם עשו? אוי ואבוי, הם עשו מעשים רעים, הם גנבו וגזלו. אמר השם לנוח, מי שעושה מעשים רעים צריך לקבל עונש. איזה עונש אני אתן לרשעים האלו? אני אוריד גשם חזק חזק. זה לא יהיה סתם גשם, זה יהיה מבול. כל האנשים הרעים יטבעו בתוך המים, ולא יהיו עוד. נוח לא רצה לטבוע בתוך המים. מה הוא עשה? נוח לקח קרשים, ובנה אונייה גדולה גדולה. זה לא הייתה בדיוק אונייה, זאת הייתה תיבה. נוח בנה ובנה, בנה ובנה הרבה מאוד שנים. הוא בנה ובנה. כל השכנים התאספו מסביב לתיבה ושאלו, נוח, נוח, מה אתה עושה? מה אתה בונה? ענה נוח, אני בונה תיבה. שאלו אנשים, למה? ענה נוח, עוד מעט יבוא מבול, ואני לא רוצה לטבוע במים. האנשים צחקו וקראו יחד, לא, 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 לא מפחדים. לא יהיה מבול, אנחנו בטוחים. נוח המשיך לבנות את התיבה. הוא מרח על התיבה זפת מבחוץ ומבפנים. הוא עשה לתיבה 3 קומות. מי היה בקומה השלישית? בקומה השלישית היו נוח, האישה שלו, ו3 הילדים שלו. שם, חם ויפת. מי היה בקומה השנייה? בקומה השנייה היו החיות. כל החיות נכנסו לקומה השנייה, אבל שום חיה לא נכנסה לבדה. החיות הטמאות נכנסו 2 יחד לתיבה. והחיות הטהורות נכנסו 7. ומה היה בקומה הראשונה? היה אוכל. אוכל בשביל מי? בשביל נוח. בשביל כל המשפחה שלו. ובשביל החיות כמובן. באו השכנים וראו שנוח נכנס לתיבה, והדלת של התיבה סגורה. לקחו מקלות חזקים ורצו לשבור את התיבה. הם קראו בקול גדול, לא, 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 לא מפחדים. לא יהיה מבול, אנחנו בטוחים. הם דפקו על התיבה בחוזק רב, ומה קרה? האם הם הצליחו לשבור את התיבה? לא ולא. מי שמר על התיבה? הדובים, האריות והנמרים. שהשם שלח, הדובים והאריות והנמרים קראו, לכו מפה אנשים רעים, לכו. והאנשים הרעים ברחו. בתחילה השם הוריד גשם חלש, והאנשים הרעים צחקו וקראו, לא, לא, לא. לא מפחדים. לא ירד מבול, אנחנו בטוחים. ואז השם הוריד גשם יותר חזק ויותר חזק. והגשם היה כל כך חזק עד שכל האנשים הרעים טבעו. זה היה מבול. כל האנשים הרעים טבעו וכבר לא יכלו לקרוא. לא, לא, לא. לא מפחדים. לא ירד מבול, אנחנו בטוחים. והתיבה שטה לה על המים. שטה ושטה, 40 יום ו40 לילה, עד שנגמר המבול.
כשנגמר המבול, פתח נוח את החלון של התיבה, ושלח מהחלון את העורב. הוא אמר, עורב יקר, עורב יקר, לך ותבדוק אם המבול כבר נגמר. העורב יצא החוצה, הרגיש שהאדמה רטובה וחזר בחזרה. חיכה נוח עוד קצת, ושלח את היונה מן החלון. יצא היונה, הרגישה שהאדמה רטובה וחזרה בחזרה. חיכה נוח עוד קצת ושלח שוב את היונה. חזרה היונה ומשהו היה בפה שלה. מה זה היה? עלה של זית, חשב נוח. זהו, סימן שנגמר המבול. נוח חיכה עוד קצת ושלח שוב את היונה, לבדוק אם אפשר כבר לצאת מן התיבה. היונה עפה לה מן החלון ולא חזרה. גם נוח יצא מהתיבה וגם קראו לחיות. אחרי שנגמר המבול אמר השם, די, די, יותר לא הוריד מבול. ומה קרה אם האנשים התנהגו לא יפה? אני אתלה קשת בשמיים, קשת של 7 צבעים. האנשים יראו את הקשת ויקראו מיד בפחד, כן, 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 אנחנו כן מפחדים, נקיים רק מעשים טובים. ובאמת באותו יום לא ירד שוב מבול, כי השם נשבע שלא יביא עוד מבול לעולם. אז ילדים אהובים, זאת פרשת השבוע. אני כל כך מתבאסת שאני לא יכולה לספר לכם את זה בגן. אבל מתפללת בעזרת השם לימים טובים יותר, ושנחזור לגן, ושנדע ימים טובים בעזרת השם. להתראות, שבת שלום.